השופט סולברג על הדברים, גם על ההיקף של הרחבת המצע, להבין את הנושא מתוך המכלול וגם את הדברים המסוימים שנוגעים לגוף, לנשמת הדיון שלנו ביומיים הקרובים. אם למילה בעניין דברי הרמב״ם שחייב אדם להתוודות ברבים, שאמרתי עליו שכך וכך ועשיתי לו כך וכך, הדבר הזה גם קשור לפסק הדין שגם לפעמים ניתנים, שפסק הדין מחייב את הפוגע להחליט ברבים, אמרתי עליו שהוא גנב, הוא לא גנב, אמרתי לו גנב, אז הוא בא לבית הגן ואומר, ילד, כן, אני רוצה, חייב להתנצל, עכשיו קיבלתי פסק דין, אמרתי עליו שהוא גנב, הוא לא גנב, אמרתי לו שהוא פושע, הוא לא פושע, הוא אומר, מה זה, זה היית רוצה, הוא אומר, אני לא חזן, רציתי להזכיר לאלה, ואני חושב שיש יותר מאחדים שהשתתפו בסמינר על לשון הרע בכינר בזמנו, ושם דנו באמת בהרחבה בחפץ חיים ובשבעה התנאים שצריכים להתקיים, אבל מה שרציתי בהקשר לשופט סולברג זה שביקשתי ממנו בזמנו, מאחר שהוא מרה, האדון של הנושא הזה, שיבוא וירצה לנו על לשון הרע. זה היה בדיוק באותו יום שישי שבו הוועדה הייתה צריכה להחליט על מינויו, אם יתמנה או לא מתמנה. במהלך יום השישי, קרוב לשעות הצהריים, נתבשרנו שהוא נתמנה. ואז הפסקנו את ההרצאה שהייתה, אולי אני לא זוכר את זה, של השופט דרומי שלנו, הפסקנו והודענו שהשופט סולברג נתמנה לבית המשפט העליון, ואז מחיאת כפיים כללית של כל, כך שנבחרת פעמיים, פעם אחת בירושלים, פעם שנייה בכינר בדברים האלה. הדברים שדיברת על עמוד הקלון, אז בוודאי היה גם קונה, היו קוראים לזה קונה. קונה זה היה עמוד הקלון אצל היהודים גם כן, ליד בית הכנסת היה קונה. ההבדל הוא כמובן בין הביוש הפומבי הציבורי, כשהיוזמה היא בציבור או שהיא תוצאה של פסק דין. החפץ חיים אומר מפורש שיש פעמים שבית המשפט, בית הדין, מחליט על ביוש של פלוני, או על פרסום ברבים את הכיבור או ארבעה צריכים הכרזה שהם עברו את העבירה הזו וזו, ועל כך הם עכשיו נענשים על העבירה שעברו. זה חלק מפסק הדין, העונש והביוש, ולכן אין בזה משום לשון הרע. כלומר, יש להבדיל בין התגובה הציבורית לבין התגובה המשפטית הראויה. התגובה המשפטית זו אותה תגובה שחייבת להביא בחשבון את שבעה הסייגים שדיבר בהם החפץ חיים, או שהתגובה הציבורית בוודאי שעשוי להיות בתועלת. השאלה אם התועלת הזו עומדת במבחנים הראויים לעניין הזה. מכאן אנחנו מגיעים לעניין שעוררת ומעלה ספקות רבות, הניגוד בין חופש הביטוי מצד אחד, שאנחנו לא רוצים לפגוע בו, רוצים לאשש אותו, מצד שני הנזקים שעשויים להיגרם. באחד מפסקי הדין שאנחנו מביאים בפרק הראשון במקורות שלפניכם, זה פסק דינו של השופט משה לנדר. השופט משה לנדר ביטא במבורר את דעתו שאין לה תימוכין היום בקרב השופטים המודרניים של בית המשפט העליון, שבה הוא קובע שכאשר תעמוד הזכות האחת של חופש הדיבור מול הזכות האחרת של, או מול הנזק האחר של לשון הרע, בוודאי שצריך לתת את המשקל היותר גדול לנזק שפוגע בערך הכתוב בחוק, יותר מאשר לחופש שאינו מוגדר בחוק כלל, אבל שאנחנו מעריכים אותו. אבל אם יש לתת, אם יש להפר את האיזון, אומר השופט לנדה, הייתי מפר את זה לכיוון שלשון הרע יכריע ולא שחופש הביטוי יכריע. כך הוא אומר במפורש. אני מקווה שעוד יגיעו ימים שבית המשפט העליון יתעשת ויקבע דברים ברוח הזו, בין היתר גם בנקודה הזו. נדמה לי שככל שבית המשפט העליון יאמץ יותר
את הגישה כפי שהשופט סולברג אמר, נותנים פעמים ביטוי לערך אחד, לא נותנים מספיק ביטוי אולי לערך האחר. נדמה לי שככל שבית המשפט יבטא יותר את הרוח היהודית, כמו כן הוא יזכה, בית המשפט העליון, להערכה רבה יותר בקרב הציבור, הערכה שנפגעה מאוד בשנים האחרונות של בית המשפט העליון, אם הוא יהיה יותר במרכאות יהודי. היינו, יותר ייתן דעתו לערכים היהודיים ולמה שמסתתר מאחוריהם. משום שהערכים היהודיים עניינם הוא מתת משקל לפגיעה הרוחנית, כפי ששמענו בהדגשה יתרה בסיום ההרצאה החשובה של השופט סולברג, את הפגיעה הנפשית יותר מאשר את הפגיעה הפיזית. והמשקל הרב הזה שמאפיין כל כך את הגישה היהודית בהרבה תחומי המשפט, כל יסוד הפרטיות לא היה מוכר בעולם משום שהפגיעה לא הייתה פיזית ולא הכירו במה הוא פוגע, אבל הוא לא נגע בו, לא בגופו ולא ברכושו, מדוע שניתן לכך משמעות משפטית? הרעיון של פרייבסי שהתקדם, העולם השתכלל בינתיים, התקדם לקראת המושגים המופשטים היהודיים, התעדן במידה רבה, והיום קרוב הרבה יותר לגישה היהודית. אני מקווה שבית המשפט העליון גם הוא יתקרב יותר ויותר, אולי לשם כך צריכים להביא דוגמאות אולי מהמשפט האמריקאי ואחרים, אולי זה ישכנע יותר לפחות אחדים מהשופטים שראוי לאמץ את הגישה הזו שהיא אולטרה מודרנית יותר מאשר הגישות הקודמות. רבותיי, מוריי, גבירותיי, רבותיי, אנחנו פותחים עכשיו את שני ימי העיון קצת לסדר היום. ראשית, אחרי המושב הזה, כיבוד לא לשכוח, מונח כאן. עוד דבר שאכלנו ארוחת ערב, אבל תפילת ערבית עוד לא התפללנו, אז תפילת ערבית תהיה כאן. מחר בבוקר ימי הרחמים והסליחות, ושש וחצי סליחות, ושבע תפילת שחרית. אתה שואל אותי שאלה שאין לי תשובה עליה. התברר, הרי כל אחד חייב לעבור את הקבלה. תדעו, והקבלה, גם אני אעבור ואשאל לכאן התפילה. סדר הקבוצה, סדר הדיונים בסדנאות שונה, דומה למה שפעמים אחדות אנחנו עושים, שונה מרוב הפעמים. כלומר, יש שלושה מנחים, השופט צבי ויצמן, עורך דין אבי ויינרוט, והרב אוריאל לוי, שלושה מנחים שכל אחד ייתן פרק מתוך המקורות בקבוצה א', ואחר מכן הוא ייתן אותה בקבוצה ב', אחר מכן בקבוצה ג'. כלומר, אין מנחה שצועד לכל אורך הסמינר עם אותה קבוצה, אלא המנחים משתנים, הקבוצות נשארות, אבל המנחים נשארים, זה סדר הדברים. סדר הלימוד במקורות ובסדנאות הוא כזה שהחלק הראשון ידבר, החלק שמודפס במקורות, החלק הראשון עניינו הערכים, הערך של שיימינג, משמעותו במקורות היהודים. החלק השני הוא בעצם בעייתיות שיש בכל, באנישה ובכפייה ובאכיפה של הדינים הללו, את הפרובלמטיקה מבחינה יהודית באכיפה של הערכים הללו, והחלק השלישי בפתרונות כיצד פתר המשפט העברי, גם שם מוצאים בדרך מאוד מאוד מעניינת פסיקה חקיקתית כמעט, שמחדשת דברים כיצד להתגבר על הקשיים המסוימים הללו שכרוכים באכיפה של ענישה הן בתחום המשפט הפלילי והן בתחום דיני הנזיקים. לא נותר אלא לאחל לכולנו שיהיו לנו שני ימים של עיון פורה, נעים, ושדברי הנועם ששמענו עכשיו ילוו אותנו, ישמשו כבסיס איתן להמשך הדיונים הפורה בהמשך. כל טוב.